יש לנו בנושא הזה של מחיית עמלק להתבונן כמו שאומר בעל החרדים. יש שלוש סיבות למה צריך לזכור את עמלק. אחד זה הרמב״ם, ולכן זה נוגע רק בעיקר לפרשת זכור שקראנו. הרמב״ם אומר, צריך לזכור את מעשה עמלק כדי שלא נשכח את אכזריותו, שלא נשקע בשכחה כמו שקרה לשאול המלך שהתלבט ולהבין איך זה יכול להיות מצווה כל כך לא מובנת לו אחרי 400 שנה שבא עמלק, התחייב להרוג אותם עם הילדים, ולא הבין שיצא משם האמן שרצה להשמיד את עם ישראל. המלך הביולוגי מושרש בו השנאה לעם ישראל. אף על פי שתשאלו איך זה יכול להיות שזה עובר בירושה, אכן ככה זה. יש כוחות שליליים שגם עובדים בירושה, כמו כוחות חיובים שעוברים בירושה. אז לכן, כמו שכתוב אצל מישהו תלמיד חכם, בנות תלמיד חכם, בן בנות תלמיד חכם, התורה מחזרת על החסן שלה. גם להפך, כשפנחס בן אלעזר הרג את הנשיא של שמעון, ואז טענו עליו שבן פותיאל, שהוא מזרע יתרו, שפיתם עגלים לעבודה זרה, מה זה קשור? הם אמרו, כן, השלילה של האכזריות של עובדי עבודה זרה עברה בגנים שלו אליו, לכן הקדוש ברוך הוא העיד שזה לא ככה, אלא הוא היה אוהב שלום, אבל גם ידע להיות עודף שלום, שצריך לדעת לרדוף את השלום, כמו שזה לא נכון. אז לכן, המרלק הביולוגי יש לו את התכונות השליליות בטבע. בכל זאת, אם הוא משתנה ומקבל עליו שם אמצע ונוח, זאת אומרת, הוא הצליח להתגבר על המלכיות שבתוכו ומחר את המלכיות שבתוכו, ואז אנחנו לא מוכרים אותו. אם כך, יש חובה גדולה עלינו היום למחות את המלך. איך? לא רק את המלך שבתוכנו, את הרוע שבתוכנו, מה שאנחנו לא מקווים למצוות או שבין אדם לחברו, זה צריך לתקן. לכן גם העניין הזה של המגפת הקורונה, כדאי שנשים לב לגימטריה, המגפת קורונה יוצא כך, בנגע הצרעת. זה לא בחינם, הקדוש ברוך הוא אומר שכל אחד שהיה במגע עם מי שכבר קיבל את המחלה צריך להסתגר שבועיים. בדיוק שבועיים כמניין שזה מוודא שאדם לא מצורע. אדם קיבל נגע שלא מוחלט של לטומאה, אז מסגרים אותו שבוע, ואם זה לא הוכיח את עצמו, מוסיפים עוד שבוע. שבועיים זה ודאי שיצא כבר מספק של מצורע. לכן מעניין מאוד, כדאי שנזכור, כעת בבחירות האלה היה סתה והשמצות בצורה יותר מרגיל. זה מחייב אותנו לחזור, לחשוב חשבון נפש, איך לתקן את הדברים האלה, איך לשים שלום בין כל המחנות, בין עם ישראל וכל אחד ואחד בתוכו. לכן אני חושב שזה ממש בנגע הצרעת יוצא מגפת הקורונה, שיתפשט יותר, שלא ציפו. מדינת ישראל נערכה לקראת המגפה, אבל לא ציפו. זאת אומרת שההתפשטות המשיכה והתרחבה, לא רע שהעניין הזה של שמירת הלשון, שהביזיון ההדדי הסתה וכדומה, כדאי מאוד שהציבור ייקח את זה לתשומת לב ויבין את קריאה האלוקית. בואו נתקן את העניין הזה. בפורים הרי שולחים מנות, בשביל מה שולחים מנות? ליצור חיבה וידידות אחד השני, להראות אחדות כל כך גדולה של עם ישראל, שאפילו מותר לקבל מנות, לא רק לשלוח מנות. שונא מתנות יחיה אין בפורים. זה מדרגה הכי גבוהה של אחדות, שאפילו אין שונא מתנות יחיה. הרב מבריסק היה מקבל מתנות עד השקיעה, אחרי השקיעה אמר גמרנו, זה כבר מתנה, אני לא רוצה מתנות. אבל בפורים עצמו קיבל כל מי ששלח לו. למה? זו ההוכחה של עם ישראל, אחדות כזאת, שזה לא נקרא נותן ומקבל, אלא כאילו המנות רק יחזרו את מקומם. זה סמל לנו שאנחנו צריכים לתקן את כל העניינים שבין אדם לחברו.